סלובים גודום. אני מאוד מקווה שזה מה שכתוב פה, כי הרוסית שלי לא כזאת משופשפת, למרות שסבתא שלי מבלרוס. תדעו את זה. סבתא שלי, זיכרונה לברכה. אני רוצה לאחל לכם שנה טובה, להפסיק להגיד סילבסטר, שאף אחד לא יודע מה זה, נובי גוד, נובי גוד, ככה אומרים. אז שנה טובה, והשנה החדשה. עשינו הרבה דברים השנה בשביל הציבור הישראלי. הבעיה הכי גדולה במדינת ישראל זה שזוג צעיר לא יכול לחיות. המשכורות נמוכות מדי והמחירים יקרים מדי. אז אנחנו פועלים בתחומים האלה. גם פתחנו את השוק לתחרות על ידי הורדת תקנים וסוגי תקינה, מכון התקנים, גם ועדת יבוא וחוק המזון וחוק המלט. בעצם אנחנו יוצרים פה הרבה יותר תחרות כדי שהמחירים ירדו כלפי מטה. במקביל, גם בתחומי דת ומדינה יש שינוי. אם שמתם לב לראשונה, בקיץ האחרון היה שעון קיץ עד סוף התקופה. למה? כי הפעם לא הטלנו וטו, מה שמפלגות חרדיות עשו המון המון שנים. החלטנו, זה טוב למדינת ישראל, זה טוב לעם ישראל, וזה סוג הדברים הקטנים האלה. בכלל, זאת ממשלה טובה. למשל, שר התחבורה קידם בממשלה שאישרנו תחרות גם בטיסות, ופתאום מחירי טיסה יורדים $1,000 ל-$69. דברים מדהימים שימשיכו לקרות. אנחנו נמשיך לעבוד מאוד מאוד קשה. בתחום הדת ומדינה, אנחנו פתחנו לראשונה תחרות בין כל הרבנים בארץ, חוק שנקרא חוק צוהר או חוק פתיחת אזורי רישום. אתה הולך להתחתן, הולכת להתחתן, יכולה לבחור כל רב ולא רק את הרב שקרוב לשכונה. וככה רבנים טובים יותר אנשים יבואו אליהם, ועוד ועוד. אז אנחנו נמשיך לעבוד קשה בשבילכם, ועכשיו הגיע הזמן להרים כוסית. אז במקרה, יש לנו פה שמפניה, אני מקווה שזה לא יתפוצץ עליי. אופ. ואנחנו מוזגים. אופ. אז אני רוצה לאחל לכם, אחיי ואחיותיי, סנובים גודום, סנובים שסטיאם. ברוך אתה אדוני, אלוהיך העולם, בורא פרי הדעת.